חגיגי. נכון. שבוע של שמחה. עסקת המאה בין ישראל לפלסטינים שנחתמה בוושינגטון היא ניצחון ענק לישראל. כמו בששת הימים. גם הפעם, המטוסים של הערבים אפילו לא ימריאו מהקרקע. איזו עסקה נהדרת. 181 עמודים של תוכנית מפורטת מה מותר לנו, ישראל, לעשות ביהודה ושומרון. מי שרוצה לקרוא, שינסה להשיג עותק, אבל לא את של עמית סגל, כי חלק מהדפים דבוקים. מתרגש. באמת, באמת. תוכנית נפלאה. לא סתם יהודי חכם כמו שמעון ריקלין יצא לרקוד ברחובות וושינגטון. רק מאשר לנו להחיל ריבונות ולספח את בקעת הירדן ואת יהודה ושומרון, אפילו מקומות שלא קיימים. אתם קולטים שישראל יכולה עכשיו להכיל ריבונות על מורדור, ווינטרפל וביקיני בוטום? מה זה המקומות? סליחה, סליחה. ביקיני בוטום זה מאחז אמיתי ליד עופרה. בזכות העסקה בין טראמפ לביבי אנחנו עומדים להתחיל תקופה חדשה של פריחה וסגסוג במזרח התיכון, ורק באמת למקרה ש... אני לא מאמין שזה יקרה, אבל לסיכוי הקטנטן שהערבים לא יסכימו לסידור הזה, אנחנו נפתח הערב בשאלה שכל יהודי בישראל צריך לשאול את עצמו, מה אתה רוצה שיהיה כתוב על המצבה שלך? אני לא צוחק. אני לא צוחק, צריך להיערך למקרה של מלחמה עם מדינות ערב או אינתיפאדה, או סתם סיפוח של 3 מיליון פלסטינים שיהפוך בסוף את ישראל למדינה עם רוב מוסלמי. למקרה הלא סביר שהעמית סגלים והריקלינים טועים, בואו נעזור לכל ישראלי להתכונן. מה אתה רוצה שיהיה כתוב על המצבה שלך? הייתי כותב על המצבה, אני מבטיח לא להכיל ריבונות לבד ולחכות לצבא. אני מבטיח לא להכיל ריבונות לבד ולחכות לצבא. הייתה חזקה מהחורף, היא הייתה חזקה מהרוח, היא הייתה חזקה מסופה, אבל השיטפון שהלך שם בגלל הליקוקים לטראמפ, בזה היא כבר לא עמדה. ממשלת ישראל מודיעה בתדהמה שהדבר הזה נחתם על ידי ממשלת מעבר. קיבלתי ביבי בכל מה שקיבלתי זה את המצבה הזאת. היו שלום, אני חייתי ביניכם כמו צמח בר, חבל שנעמה יששכר לא לקחה גם את הצמח הזה בתיק שלה לרוסיה, ואז ביבי כן היה מתעניין בי. אלוהים נתן, אלוהים לקח, מה שמוכיח שאפשר לנהל מסע ומתן עם עצמך. אם תזרוק עליי עכשיו אבנים, עשית מצווה. נכון. גיבורים באים והולכים. אגדות על הסכם עם הפלסטינים נשארות לנצח. אני כן הייתי רוצה שעל הקבר שלי, אני כן אשאיר איזה מסר. כשאתם נוהגים, תתרכזו בנהיגה. אני מתה כי ריקלין רטט כל כך חזק שבדקתי אם יש לי הודעות. כתוב על המצבה, טוב למות בעד ארצנו, אני רק לא סגור אם אני בארצנו, שמישהו יבדוק רגע במפה של טראמפ עם הצבאים. כאן התמנה אישה גדולה מהחיים, ואחר כך הוא עברה מקום, כי היו צריכים לחפור את המנהרה שתעבור בין עזה ליהודה ושומרון. כתוב, לצערי החמאס במקום להתפרק מנשקו, פרק את נשקו. חשבתי שיהיה כתוב על המצבה שלי, כאן תמונה היפהפייה שיום אחד פשוט לא קמה. בדיוק כמו המדינה הפלסטינית. עליתי לאוטובוס בגלל הפקקים, נהרגתי שם בפיצוץ בגלל אינתיפאדת הסיפוח, ככה שאפשר להגיד שסמוטריץ' השם במותי פעמיים. מה זה שיהיה כתוב על המצבה שלי? מים רבים לא יוכלו לכבוד את האהבה. אז איזה סיכוי היה למול בקבוק תבערה? אני יודע מה אני רוצה שיהיה כתוב על הקבר שלי. אתם צריכים לראות את הבחור השני. זה מספיק, וצריך כמובן להגיד, בתור ישראלים, יהודים, אנחנו נשמח למדינה יהודית כמה שיותר גדולה, אבל רק למקרה שהמזרח התיכון המוסלמי חושב אחרת, החלטנו מה אנחנו רוצים שיהיה כתוב על הקברים של כולנו, או, כמו שקוראים להם מיהודה ושומרון, מאחזים תת-קרקעיים.